אז מה קורה חברים, כאן יבני, ועוד סרטון חדש. למה אנחנו משחקים משחק? אנחנו צריכים להיות הכדורסלנים וזורקים את הכדור הכי רחוק בעולם. בואו נתחיל. אין לי מה להגיד. היית צריך לחשוב על זה, לפחות שקראנו. ולמה הפלצתי 500 גיימס עכשיו? יש לי 1,000. יש לי 4,500. יש לי 2,000. תגובות ניבו מגניב. אני זורק רק על 98%, אני לא מגיע ל-100. מה אני עושה עם הכסף פה? אפשר לשפר פה את הזריקות או משהו כזה. באמת? לא מצליח לפמוק, הנה מצאתי. אני חושב שהם לוחצים על אותי, לא. איזה גרוע הוא. אתם רואים איזה גרוע הוא? חברים, ולמה לא צפיתם, לא שמתם סאב, לא שמתם לייק? בסרטון ההוא. שיח, מגעיל. כן, איזה חארות אתם. אוהבים אתכם חברים. מבוטלים. לא, עכשיו אני זורק נייר טואלט. יאללה חברים, עוד אין לנו עדיין עוקב אחד אפילו, יש אנשים שאפילו לא העלו סרטון ויש להם 52 עוקבים. כן, מה זה החרא הזה? הם שונאים אותנו? לא ידעתי. כן, לא ידעתי, אני משקיע פרחה וזה, והוא פשוט לא מעלה סרטונים ויש לו 52 עוקבים, למה יש 0? מי זה הוא? רגע, מי זה הוא? לא יודע, סתם איזה אנשים שאין להם סרטונים בכלל. איך שאתה יודע? אם אין להם סרטונים. מה? לא שאתה מוביל אם אין להם סרטונים. רשום. איפה רשום? בקיצור, יש אנשים שיש להם עוקבים והם אפילו סרטונים ולא מוכרים ולא כלום ופשוט משתממים וצופים בסולטים. הוא מצלם, הוא גורם למחשב שלו להתפוצץ ואין לנו עוקב וחצי. כן. בוא נראה אם אני מצליח לעשות מכאן 100%. עוד כיוון תקצינו שאנחנו ילדים מסוממים. אנחנו חצפים עוקבים חברים. תקציבים כי אנחנו משעממים. לא שמעו אותך. עשינו את זה 10 תקציבים בגלל שאנחנו משוממים. אנחנו מנסים לעשות כמה שיותר טוב חברים ואתם לא עוזרים לנו בזה. איזה עוזרים לנו אחי? נותנים עוקב וחצי. איזה עוקב? איזה עוקב? כלום לא חצי. עושים דבר שהם צופים בדקה הראשונה. כדור פשוט נשאר על כבר. אני כבר יכול לזרוק מכאן. חברים, אני עכשיו פירטתי את כל הסטאפ שלי רק בשביל לעלות לכם את הסרטון הזה. רק בשביל לצלם אותו. איך זה הוא לדפוק כזה, פשוט נשבר המחשבי מציבי, המערכת מציבי, אני חושב שזה לא יהיה. אז זה שיש לי יותר USB ואני לא יכול להקליט בלי זה וזה לא עובד. צריך לקנות חדש. אני צריך את העזרה שלכם. אנחנו לא מקבלים כסף אפילו. תעזרו לנו לחסוך למחשב USB, למה אני מגמגם? קטע אוטיס. למה שלא אוטיס, אבל אוטיס. אמרו לו לא מצב בעבר, אז לא יהיה גרוע. יש לך נייר טואלט ביד. בוא נזרוק 92%. יואו, תכתבו יאבא, אחוז. תכתבו יאבא, 0 השמן הגבוה והענק והשחור. The black one. רואים, הוא מנצל אותי, רואים? הרגע הודית שנעשה גול. טוב, הוא מנצל אותי, אין לי כוח. 99% זה כיף. אני עושה כל פעם 100, מה אתה מבלבל? אתה מזלית, מניאק שמן. הוא מנצל אותי, אני בוכה. תבכה. חבר טוב? מי אתה? אבא. לא. כן. לא גיליתי לכם. עושה מספיק. מה זה לעשות 100% זה גרוע? מגיע על 100 ועובר ל-80.
כל אחד אני עושה 100%. מה, עשיתי זה חלק מדי? זה לא עובד! עכשיו, תרשמו ניב הגרוע. אם אתם רושמים את זה, אני לא מעלה את הסרטונים. לא נראה לי אכפת להם כל כך. כן, מבחינתי כתבות ולא אכפת לי. טוב, יש פה מצב של SK שזה יותר להתנהלים לבד, אני מתאמץ. דמות. רגע אפילו כדור אחד מאוד שהוא גרוע. חברים, תקשיבו סאב ולייק. אפילו טיפנו, לא אכפת לי מהמפה מהפעמים, תקשיבו סאב ולייק. טוב, ואם לא אני אבוא אליכם הביתה ונקפיץ עליכם. תקשיבו סאב ולייק. ותכתבו לנו בתגובות המזדיינות האלה כבר. תכתבו לנו כבר. עוד שאני אומר באמת הוא מוריד את זה בעריכה. תשימו סאב ולייק. ותכתבו בתגובות האלה איזה משחקים אתם רוצים שנשחק ואיזה רוצים שנעשה סדרה על משחק מסוים. כן, טוב. אנחנו נעקוף את ניקו, חברים. קודם כל בעוקב הראשון. כן. מי זה ניקו לידינו, אחי? טיפה. בקטנה. אחי, מי זה אינדיקייט? יום אחד עוד נעקוף אותו ותקנו בנו. איזה אינדיקייט? יש לו 1,000,000 צאפים יותר מאיתנו. אנחנו במינוס. נראה לי אם לא היינו מעלים סרטונים היינו מרגישים מהר יותר. למה? זה מרגיש לי ככה. לפחות יש לנו כמה צפיות. לפחות צפיות, יש לי כיף. אבל לייקים, עצומים. חברים, תודה שאתם צופים, באמת, זה לא מובן מאליו, אבל שימו סאב ולייק. וואי, לא פספסתי סל אחד ברדת עתיקה. זה משעמם רצח בנו. אני יודעת שזה משעמם חברים, בגלל שהם לא מוצאים לנו רעיונות שאתם רוצים שנשחק בהם. אם אתם רוצים שנשחק במשחקים מסוימים, יהיה לכם יותר כיף לצפות, כי זה משחקים שאתם רציתם. אוטיסטים, ואנחנו עושים רק משחקים שיושבים ב-MFK. טוב, נתנו רעיונות כבר. אני קוראת עכשיו פיטריה. וואו. היא מביאה לי 17 יותר. וואו. ולכן חברים. נכון, הוא לא חבר של הילד פה. כן, רואים, הוא סתם מנצל אותי, אין לי כוח. קיבלתי אוכל. קיבלתי לג'נדרי, 3%. קיבלתי את הכי נדיר. כמה זה מביא לך? לא יודע, בוא נראה. זה מביא לי 9. יש לי אנקומון וזה מביא לי... מה יש לי? יש לי אנקומון וזה מביא לי 17. מה, איך? כי לא יודע, קניתי את הביצה ב-16,000. מאיפה? איך יש לך 16,000? כי שמתי את הבוסטים שקיבלתי מהדיילי. מה זה דיילי, אחי? אין לי דיילי. איפה אתה רואה דיילי בכלל? יש לי דיילי, אז ניצלתי את זה. אין פה דיילי! יש פה דיילי! איפה? יש! תגיד איפה! יש. איפשהו. לא מגולה לך, כנסת תעקוף אותי. לא, אני גם לא יודע איפה, אני פשוט נכנסתי וקיבלתי את הדיילי. חברים, אני לא מדבר איתה יותר בחיים. מה? תרגיל את הערוץ? אחי, נשמע לך באמא שלי, פתאום נכנסתי וקיבלתי את הדיילי. יואו, נשבע באמא שלו. יואו, כי תדקתי גם.
תראה איזה מכבדים הם, בגלל שאני נכנסתי איתך אני מקבל 1.1 XP כסף יותר. זה כיף. 1.1. לנו טובה ממש. זה כיף. אולי לפרימים הייתי מקבל 5% יותר. הוא כל דבר קונה שיש לו רובקס, אז השמן הזה. כמה רובקס נשאר לך? כמה רובקס? 900, כי הבאתי לך דגיס. 900. חברים, הראשון ששם לנו סאב מקבל גיפט בכמה רובקס. 200 רובקס, אני שומר 200 רובקס. חברים, מי ששם לנו סאב, הראשון ששם לנו סאב, הסאב הראשון שלנו יקבל גיפט ב-200 רובקס. יכתוב בתגובות מה השם שלו וישים סאב ולייק אנחנו גם יכולים לתרום לך 200 רובקס ותעשה את זה מהסבך. אנחנו פשוט נתנו לך מה שבא לך בגיפט. אתה פשוט צריך לכתוב את השם שלך בתגובות, לשים סאב ולייק, זהו. אני חושבת שאם אני אגיד לך כמה כסף יש לי, זה תעצבן. למה? כמה כסף יש לך? כמה לך יש? דבר קודם אתה. קודם אתה. אתה צריך קודם לדעת כמה יש לך. אני לא אומר. אני גם לא אומר אז. לא אומר. יש לי 263,000. יש לי 50,000. יש לי 263,000, 284,000. תחנק. אני אוהב דיילי. בוא נקנה את העולם הבא, חברים. אני משפר הכל וקונה את העולם הבא. טוב חברים, זה הסרטון להיום. שימו לייק וסאב. הראשון שישים סאב לערוץ יקבל 200 רובקס, אז יאללה ביי. ביי. מי שרוצה לזכות ב-200 רובקס צריך לשים סאב ולייק ולכתוב בתגובות את השם שלו. יאללה ביי.